ועכשיו אל המסע ומתן הקואליציוני במהלכו, ככל שאנחנו מתרשמים, הקרע בין הבית היהודי ובין המפלגות החרדיות רק גדל והולך. אצל החרדים מאשימים את בנט כי הוא בוגד בהבטחות שהוא נתן לפני הבחירות. היה אומנם בגידה או שמה שינוי כללי המשחק. אנחנו נדון בסוגיה הזאת עכשיו בדקות הקרובות. ירח טוקר, איש יהדות התורה. שלום לך, אדוני. חבר הכנסת וורצמן, מן הבית היהודי, שלום לך. שלום. נתחיל איתך, ירח, כי אתה כתבת מאמר בידיעות אחרונות לפני ימים אחדים, שבו אתה ממש מאשים את נפתלי בנט בבגידה. הוא אמר כך ועושה אחרת. תסביר. לא השתמשתי במילה בגידה. אני משתמש במילה. לא, אתה יכול להשתמש איך שאתה רוצה. אני לא משתמש במילה בגידה. אני השתמשתי במונחים שהיו ובדוגמאות שאני הבאתי באופן אישי. אני לפני 4 חודשים פגשתי את בנט באקראי בכנס שהיה בירושלים. נפתלי בנט עדיין לא היה חבר כנסת, והוא הבטיח לעורך עיתון חרדי, אתם לא מבינים איזה שינוי אנחנו הולכים לעשות. הנה, הוא עושה שינוי. יפה, לא האמנו שזה היה שינוי, וגם הוא באותם ימים לא התכוון לשינוי הזה. יעידו על כך גם חברי הכנסת החרדים שנפגשו איתו בחדרים, ודיברו איתו לפני הבחירות, היו הבטחות מפה עד השמיים. מה כללו ההבטחות האלה? תן לי דוגמה, כי הרי נפתלי בנט בא מן הציונות הדתית, ובין הציונות הדתית ובין החרדים, יש קרב על היוקרה, על השליטה, לא מעט שנים, זה לא נולד אתמול. א', אין קרב, יש חילוקי דעות. מאבק. מאבק זה יותר נכון. יש מאבקים אידיאולוגיים שהציבור החרדי מאמין בהם יותר, הציבור הדתי לא מאמין פחות. סדרי עדיפויות, כמו שכל אחד במשפחה שלו עושה סדר עדיפות כלכלי, סדר עדיפות בכל דבר בחיים, גם הציבור הדתי לאומי והחרדי יש לו את הוויכוחים האלו לאורך ההיסטוריה. מה שקורה הפעם... ועל כן אתה לא אמור להיות מופתע. אני לא אמור להיות מופתע מדבר אחד, שאם אתה משחק שחמט לפעמים, אני לא הרבה, אבל אני יודע את הכללים. כשאתה מגיע למשחק שחמט, אז אתה משחק עם הכלים שיש לך. לפעמים אתה מנצח, לפעמים אתה מפסיד, וזה קורה, זה משחק. אבל לבוא מראש ולהגיד, אני פוסל את הבחור הזה לשחק איתו משחק, זה לשנות את הכללים בהיבט הכי הכי חמור של העניין. אוקיי, חבר הכנסת וורצמן, תשמע, אומר ירח טוקר, במשך שנים, המפלגות החרדיות עשו רק טוב לציבור הציוני דתי, רק טוב להתנחלויות, ואתם כפויי טוב. קודם כל אנחנו לא כפויי טובה, אנחנו מצד הבית היהודי, אין לנו שום בעיה שנשב יחד. צריך להבין, יש פה כללי משחק. אנחנו... הרשה לי לצטט את דוד שמרון, ראש צוות המסע ומתן של הליכוד. דוד שמרון הוא לא הדובר שלנו. גם הבית היהודי פסל את ש"ס, או את החרדים. דוד שמרון איננו הדובר של הבית היהודי, הוא דובר של מישהו אחר, ויש לו כנראה עניין. אני חייב לומר, כרגע המסע ומתן הוא ענייני, הוא טוב, אני חושב שגם מול ראש הממשלה, האווירה היא מאוד טובה, כי... אבל זה לא מול ראש הממשלה, זה מול ירח טוקר והציבור שלו. אבל אני רוצה לומר, לנו אין שום בעיה עם הציבור החרדי. אנחנו אפילו חשבנו על תיאום לקראת הבחירות, לצערנו גם הם דחו את התיאום, אז לבוא ולומר לנו היום, כאשר אנחנו הולכים להיכנס בעזרת השם לקואליציה, ולהיות גורם מאוד משפיע במדינת ישראל, להיות חלק מההנהגה של מדינת ישראל, לבוא ולומר לנו, חבר'ה, מה איתנו? אנחנו נשמח שתהיו, אבל... אנחנו לא מרכיבים את הממשלה. מי שמרכיב את הממשלה זה ראש הממשלה. אם מפלגה אחרת חושבת אחרת, תעשו איתו דיון. אנחנו נשמח להיות ביחד. תראה, אני חייב להגיד לך שתי תגובות קצרות. קודם כל, העובדה שאתה מציין שלפני הבחירות הבטיחו וניסו לעשות גוש וכאלה דברים, זה דבר שהוא לא נכון, לא עובדתית. אני יודע דבר אחד אחר. זה דבר נכון, אני עובדתית. אני יודע דבר אחד אחר. אחרי הבחירות, כשכולנו ידענו מה המפה הפוליטית החדשה, ישבו חברי הכנסת גפני ופורוש עם בנט ואורי אריאל בבית בני עקיבא, ואמרו להם, תקשיבו, האפשרות היא בידיים שלכם, תבחרו אימי ללכת לגוש ולבלוק. אבל אחרתם צעד, עכשיו שנייה. אתה יודע שעבודת ישראל זה לא השחקן היחיד. יש פה גם את ש"ס, שנהגו אחרת, אני חושב. גפני הבטיח להביא גם את ש"ס באמצעות חכמי מועצת התורה. אבל בוא נגיד משהו, דבר הכי חשוב בעניין הזה. גם כלפי אלה שלא לומדים ליבה, או מתמטיקה, או חשבון, כל אדם הכי בסיסי בעולם מבין שאחד ועוד אחד שווה שתיים. כשאתה אומר, אני מוכן לשבת עם החרדים, אבל אני, הברית שלי זה לפיד. עכשיו, מאוד אבל מה אתה מצפה? את רגע, ירח, אני רוצה לך... שלא מוכן חרדים, זאת אומרת שאתה לא ירח, מוכן חרדים. ירח, בוא נחדד זה רגע. זה מתמטיקה פשוטה חרדית. ירח, הרי אם המציאות הייתה הפוכה, אף אחד לא היה שוכב על הגדר לטובת הבית היהודי. אז אני מודיע לך שההיסטוריה... לא היה שוכב על הגדר על הבית היהודי. ההיסטוריה העידה. ההיסטוריה אומרת שהאיחוד הלאומי, לדוגמה, ישב באופוזיציה, זה היה באמצעות כללי משחק של שחמט רגילים, כללי משחק פוליטיים. אף אחד לא הלך מראש על הראש של השני. אף אחד לא אמר, אני לא יושב עם מפלגה חרדית. ידידי, לא ראינו. אף אחד לא אמר, אני לא יושב עם מפלגה דתית. לא ראינו. לא היה דבר כזה בהיסטוריה של המדינה. לא ראינו, לא את אגודת ישראל ולא את ש"ס. נלחמים ואומרים, איך יכול להיות? תבטיחו לאיחוד הלאומי והאיחוד הלאומי נשאר בחוץ. זה עבר, כי אלו כללי המשחק. אוקיי, רגע. חבר הכנסת וורצמן, שנייה, אני רוצה רגע לשאול אותך, ירח, ואני מצטט עכשיו מתוך המאמר המצוין שלך בידיעות אחרונות. אתה כותב כך, אתה אומר,
החשש, אחד האתגרים הגדולים שאיתם התמודדנו היה הזליגה של מצביעים חרדים למפלגתו של בנט. זו לא בעיה של אבי וורצמן, זה בעיה שלכם שברחו לכם המצביעים. זאת הבעיה... והוא לא חייד לך כלום על זה. הבעיה היא של נפתלי בנט, ושל אבי וורצמן, ושל אורי אריאל. אני לא שמעתי את בנט מבטיח להיות חרדי. רק רגע. אנשים שהלכו על טיקט מסוים בבחירות, שזה לשמור על ממשלת ימין, האנשים האלה, שהם אנשים שאני מכבד ומעריך ומוקיר, מגיעים איתם ההתיישבות הציונית, מגיעים איתם ההתיישבויות וההתנחלויות, הם לא מגיעים משום מקום מהכיוון הזה של נגד חרדים, ופתאום משנים את אורם, והולכים על איזה משהו חדש. בוא תחדד את זה רגע. מה אתה מצפה שנפתלי בנט, אבי וורצמן וחבריהם, יעשו כדי שאתם תהיו מרוצים? ההצעה, עזב אותי להיות מרוצה. אני לא צריך להיות מרוצה. חרדים יכולים לשאת גם באופוזיציה. לא יקרה שום דבר. יהדות התורה הייתה יותר שנים באופוזיציה מאשר בקואליציה, ותאמין לי שהרב גפני מתגעגע להם. אבל בכל זאת יוצא קצפך על משהו, אתה כועס. פרקטית הכי בעולם. גפני ופורוש, ואמרתי את זה, ישבו איתם, אמרו תקשיבו. החרדים לא נכנסים ביד לכן לממשלה, אותו דבר, אותו שטיק, אותו תרגיל שהם עושים. אבל פה זה ברית של שנאה וחרמות, פה זה ברית אמיתית של ציבור דתי מכל רחבי הארץ, מכל הגוונים והקשתות, בוא נלך ביחד לנתניהו, נכנסים ביחד או לא. ההחלטה שלהם, ברית כזאת או ברית כזאת בידיים שלהם, הרגע הזה, הם מוכנים לשלוח את זה. אבל ירח, הבית היהודי יש להם אינטרסים שונים לחלוטין משלך, כמו למשל, לשרת בצה"ל, מה לעשות? העשייה הזאת, המפלגה הזאת, הציגה את עצמה כמפלגה הכי קרבית, נכון? בבחירות האחרונות. אני טועה? לא, אתם רוצים לגייס לא חרדים? נכון. איך זה לא. מסתדר אתכם? אנחנו רוצים למצוא מתווה הוגן, מתווה שגם יכבד את לימוד התורה, וגם יאפשר לאנשים בתוך הציבור החרדי. וזה יקרה שהחרדים לא יושבים בממשלה, אני בחוץ, כפטרונות. אני רוצה לומר לך שאתמול... זה, הקטע הכלכלי, אנחנו נחתוך לכם את התקציבים, אנחנו לא שונאים חרדים, גם בנט וגם לפיד, אנחנו לא שונאים חרדים. תן להגיד בבקשה. נחתוך לכם את תקציבי הישיבות, נחתוך לכם את הליבה, נחתוך לצבא. כל הכפייה הזאת וכל הפטרונות הזאת היא בלתי מקבלת על הדעת. אבל תתן לי גם להשחיל מילה, ברשותך. אנחנו מאמינים בעולם התורה, עולם התורה יקר לנו מאוד מאוד מאוד. אני בוגר ישיבות. אני הקמתי מוסדות תורה, אני לא חושב שמישהו צריך להסביר לי מה זה מוסדות תורה, וגם לחבריי. לא, אני רק רוצה לומר, לימוד התורה יקר לנו מאוד, כולם מבינים שמשהו פה ישתנה. החוק בוטל, צריך לקבוע חוק חדש, גם הסיעות החרדיות מבינות שמה שהיה לא יהיה, צריך משהו חדש. השאלה היא, האם אתם, ואתמול אמרתי לאחד מהחברים הבכירים דווקא באגודת ישראל, אמרתי לו, ידידי, תראה, יש פה שני נושאים. יש פה קואליציה אופוזיציה, ויש פה את חוק הגיוס. האם אתם מבינים שחוק הגיוס, הרי ברגע שתוקם הקואליציה, אחרי שבועיים הכל ישקע. אבל הבנתי, מה הקשר שלך לגיוס? מה אתה דואג לי? תדאג לדברים שאתה נבחרת בשבילם. אז מה שאני רוצה לומר... נבחרת להגן על ארץ ישראל, נבחרת להגן להחליף את המעמד הביניים, לדאוג לו קצת, נבחרת לדברים, מה אתה מתעסק עם החוק שלי? תן לי להסתדר איתו. בעזרת השם, קודם כל זה לא החוק שלך, כי זה המדינה שכולנו ביחד. אז יפה, אז אתה מגיע בטענה, זה לא חוק פרטי. שוב פטרונית. אבל אני רוצה לומר לך, מה שאמרתי לו אתמול, בדיוק הפוך ממה שאתה אומר. באתי ואמרתי לו, בואו תהיו שותפים בקביעת החוק. למה אתם לא תהיו שותפים בקביעת החוק? הרי אתם באים ואומרים, אנחנו רוצים לשמור, בבקשה תהיו שותפים, תהיו חלק מהשמירה על עולם התורה, אבל אתם מוחרמים. אתם בעצם באים ואומרים, אנחנו נגד, אני מרגיש שאתם לא מוכנים לקבל את השינוי בכלל, כשהשינוי ברור לכולם שהשינוי הולך לקרות. רגע, עכשיו... בואו, תהיו שותפים. ירח, אחת השאלות המרכזיות היא, מבחינת השינוי שאתם עוברים, קודם כל, האם זו טראומה ללכת לאופוזיציה, ואתה מדבר עכשיו רק... כאיש יהדות התורה, אבל אני שואל אותך כחרדי, שלצורך הדיון תייצא גם את ש"ס למשל. כן. זו טראומה מבחינת המפלגות החרדיות להיות באופוזיציה? תראה, אני אתן לך דוגמה את חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. היא דוגמה לכך, וגם גם הרב גפני וגם תדע, חברי כנסת נוספים שהיו באופוזיציה לאורך שנים והצליחו לחוקק חוקים יותר מחברי קואליציה. אוקיי. לעבוד באופוזיציה אפשר לעבוד לא פחות מהקואליציה. אוקיי, זה אמרת, זה הבנו, אבל זו מכה. לא מכה בכלל. המפלגה החרדית כמו ש"ס, אריאל אטיאס, שלא יודע מה זאת אופוזיציה, לא יודע יום אחד להיות חבר כנסת, זו מכה. מה זה מכה? מאיזה בחינה זה מכה? הוא חבר כנסת, הוא נבחר ציבור. זה באופן אישי, מבחינת ההשפעה, מבחינת הכל. מסכים איתך שיש הבדל שמיים וארץ. אבל מכאן ועד לבוא לאיזה משהו, תראה, גם יש חיים באופוזיציה, אנשים באופוזיציה עשו מהפכות של ממש. אמרתי לך את יחימוביץ' לדוגמה, היא העבירה איתה המחוקקת מספר 2 או 3 במדינה כשהייתה באופוזיציה. גפני כשהיה באופוזיציה העביר 20 ומשהו חוקים. אפשר לעבוד גם באופוזיציה, לא קרה שום דבר, אבל העניין הוא פה לא אופוזיציה וקואליציה. זה מדהים כמה אתם פרגנים לשלי. אלא העניין הוא פשוט מאוד.
הם, הציונות הדתית הלכה באופן תמיד על היהודי לא מגרש יהודי, יהודי לא זה, והיום יהודים אחרים יהודי. האנשים הדתיים הלאומיים אומרים לעולם, אנחנו לא מוכנים לשבת עם החרדים, נקבע להם על הזאת, נחליט להם לאורך החיים שלהם, וזה לא מקובל עליהם. תפסיקו עם הסיסמאות האלה, זה סיסמאות שלא מקובלות. הנה עובדו לך עוד אחד, מה אתה רוצה? אתה מוכן לשבת איתי בקואליציה? אני אשמח שתהיה בקואליציה. אז בוא נסגור בלוק עכשיו, ואני אביך את הרב גפני ודני שטיין לפני שבועיים הבית היהודי הייתה המפלגה האחרונה להיכנס לקואליציה. היום ברוך השם הבית היהודי היא מפלגה ראשונה. הבניין הזה עגול יותר ממה שאתה חושב. אני זוכר את מופז לפני 4 חודשים. יפה. אני זוכר את מופז לפני 4 חודשים הולך כאן הפוך מגאווה, לא הסכים לקבל טלפונים של חברי כנסת חרדים לפגישות איתו. היום הוא עם מנדט וחצי בכנסת. תקשיב, הבניין עגול ככה, ותפעלו בחוכמה, אל תתאגר ככל להתפתח. מתנגדים שתיכנסו איתנו, נגיד להם הנה בלוק הצעה בתוכנית שלך, יש לנו חשיפה מיידית, הבית היהודי והחרדים הולכים לבלוק חוסם, אתה מוכן לחתום על זה? הרי אתה יודע שלא יסגרו הדברים והדברים הלכו עם דינמיקה אחרת והדברים כבר קורים. רבותיי, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, לא לתוכנית וגם לא למסע ומתן הקואליציוני, אבל אין ספק שהקרב הזה, הקרב האינטלקטואלי הזה הייתי אומר, גם ערכי ומוסרי, מעניין מאוד, אנחנו עוד נדון בו כאן. מר טוקר, מר וורצמן, תודה רבה לכם רבותיי שהייתם כאן. רק לומר עוד משפט אחד, שהעולם החרדי יקר לליבנו מאוד מאוד. אמרת. רבותיי. אז יצאנו בחיבור. אמרתי תודה רבה רבותיי, תודה רבה, ממשיכים.